אחים יקרים ואהובים, היום אנחנו נלמד מצווה מאוד חשובה ויקרה, שהיא בעצם מצוות תפילה. מצוות תפילה היא מצוות עשה מהתורה. להתפלל לקדוש ברוך הוא זו מצוות עשה מהתורה. כלומר, בכל מצב שאתה תהיה בעולם, בכל מצב שתהיה בעולם, כשטוב לך, כשרע לך, כשמעיק לך, כשעצוב לך, בכל מצב שתהיה בעולם, אם אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא ומבקש ממנו, ריבונו של עולם, תטיב איתי, תקל מעליי, תעזור לי, תיתן לי, אתה מקיים בזה קודם כל מצוות עשה מהתורה. כלומר, בורא עולם מצווה אותנו להתפלל אליו. הוא קבע את זה בטבע. הוא קבע את זה בטבע, שבן אדם יבקש ממנו בקשות כשהוא צריך. עכשיו, יש אנשים חכמים שמשתמשים בנשק הזה, יש אנשים שפשוט לא משתמשים בנשק הזה. הם מה שנקרא זורמים על החיים, מסתדרים. וזו טעות גדולה. כי באמת, רבי נחמן אומר, אם ראית דבר שלא הצליחו בו, זה סימן שלא התפללו עליו מספיק. לא התפללו עליו מספיק. כלומר, יש לנו פה הבטחה אדירה ונדירה, שאומרת כזה דבר. כל דבר בחיים שתרצו להשיג, תוכלו להשיג בכוחה של תפילה. תתפללו לקדוש ברוך הוא, תתחננו אליו, תבקשו ממנו, כשהתפילה תהיה נכונה, מעומק הלב, ובשיטתיות, בשיטתיות הכוונה היא בלי הפסקה, לא פעם בשבוע להרים תפילה, לשים גליסת תפילה לקדוש ברוך הוא, אלא להתפלל כל הזמן, מובטח לך שזה יתקיים. אנחנו חותמים בתפילה, אחד מהברכות שאנחנו חותמים בתפילת 18, ברוך אתה השם, שומע תפילה. כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר לך, ברוך אתה השם בשם ומלכות, שומע תפילה. אז זה כשהתורה אומרת, הוא לעובדו בכל לבבכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את השם אלוהיכם, הוא לעובדו בכל לבבכם, איזו היא עבודה שבלב, איזו עבודה, איך אני יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא בלב שלי, איך אני, מה זה נקרא עבודה שהיא בלב, אומרת הגמרא, עבודה שבלב זו היא תפילה, וכך פסק הרמב״ם, שכל אדם מצווה להתפלל בכל יום, תפילה אחת לפחות מדאורייתא, באו חכמים ותקנו שזה יהיה לא תפילה אחת מדאורייתא, אלא שיהיה שלוש תפילות ביום. שלוש פעמים ביום, כל אדם צריך חייב להתפלל לקדוש ברוך הוא שלוש תפילות ביום. עכשיו אנחנו נלמד בעזרת השם, קודם כל מה הסיבה של התפילה. קודם כל, נלמד את החשיבות של התפילה. אז יש לנו פרשת ואתחנן, דבר נפלא וגדול, שבעצם רבי נחמן לומד ממנו כוחה של תפילה. משה רבנו נגזר עליו שלא ייכנס לארץ ישראל. למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר לו להקות, לדבר אל הסלע, והוא היכה בסלע. כתוצאה מכך לא התקדש שמו של הקדוש ברוך הוא מספיק. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כתוצאה מזה שאמרת את פי ולא דיברת אל הסלע, אלא הקטע את הסלע, כתוצאה מכך אתה לא תיכנס לארץ ישראל. נגזרה עליו גזרה. באמת שבעומק של הדבר הייתה סיבה הרבה יותר עמוקה. למה הקדוש ברוך הוא לא רצה שמשה רבנו ייכנס לארץ ישראל? הרי בינינו, הקדוש ברוך הוא סלח על דברים הרבה יותר קשים. על חטא העגל הוא סלח. חטא העגל, השתחוו לעגל. והקדוש ברוך הוא אמר, סלחתי כדבריך. על חטא על בנות מדיין, שהם חטאו, נעפו עם בנות מדיין, גם כן הקדוש ברוך הוא סלח. אז הוא לא יכול לסלוח על משה רבנו על דבר כזה קטן. לאדם הענק שבענקים, לאדם הגדול הזה, הקדוש ברוך הוא לא יכול היה לסלוח לו על דבר כזה קטן. אלא באמת, מלמדים אותנו חז"ל, שהקדוש ברוך הוא לא רצה שמשה רבנו ייכנס לארץ ישראל, מסיבה פשוטה. אם משה רבנו היה נכנס לארץ ישראל, דבר ראשון שהוא היה עושה, כשנכנסו לארץ ישראל, לקח להם 7 שנים לבנות, 7 שנים לכבוש את הארץ, 7 שנים לחלק את הארץ, והיה משכן שילה. משכן שילה, עד שבא שלמה המלך ובנה את בית המקדש. לקח מאות שנים עד שהדבר הזה קרה. משה רבנו, ידוע הדבר שלא היה מתמעמע בכלל. אם משה רבנו היה נכנס לארץ ישראל, מיד היה דבר ראשון בונה את בית המקדש. לא היה מחכה לרגע. מה יותר גדול מזה שמשה רבנו בונה את בית המקדש? לכאורה זה דבר מצוין, שיבנה את בית המקדש. אלא אומרים חז"ל, שאם משה רבנו היה בונה את בית המקדש, אז כשהקדוש ברוך הוא היה כועס על עם ישראל, בית המקדש שנבנה על ידי משה רבנו, משה רבנו הוא כנגד, בעשר ספירות, הוא כנגד הנצח. הדברים שלו הם נצחים, כמו שהתורה היא נצחית, תורת משה עבדי, כך בית המקדש שמשה רבנו היה בונה, היה נצחי, אי אפשר היה להרוס אותו. אז מה היה קורה שעם ישראל עושים בלגן? היה צריך או להרוס את בית המקדש, או חס ושלום להקות בעם ישראל. אם עם ישראל היה חוטא,
האפשרות היחידה שהייתה נשארת לבורא עולם להעניש, זה להעניש את עם ישראל. ולכן אמר הקדוש ברוך הוא, משה רבנו, אתה לא נכנס לארץ ישראל. אתה לא נכנס לארץ ישראל. בא משה רבנו ומתחנן לקדוש ברוך הוא. וזה מה שבעצם מתחילה פרשת ויתחנן. ויתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. השם, אתה, השם אלוקים, אתה רואית, אתה חילות הלאות לעבדך את גודלך ואת ידך החזקה וכו'. אהברנה ואראה את הארץ הטובה. כאילו משה רבנו מתחנן לקדוש ברוך הוא, תן לי להיכנס. אז קודם כל אנחנו רואים פה דבר מאוד חשוב. תחנונים. כשאתה מדבר לקדוש ברוך הוא, אל דבר איתו, כאילו הוא חייב לך. אם אתה חושב שהוא חייב לך, הוא לא ייתן לך כלום. התפילה לא תתפוס. התפילה צריכה להיות תחנונים. והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. מה זה והתחנן? כשאתה יודע שעכשיו כל החיים שלך תלויים בדבר, למשל בריאות, אנחנו נמצאים עכשיו בחודש הרחמים והסליחות, חודש אלול. בראש השנה הבאה עלינו לטובה, בורא עולם כותב וחותם את כולם לחיים טובים ולשלום לאלתר. כלומר, כולנו יש לנו בית משפט. כולנו יש לנו בית משפט. יש לך אפשרות להתפלל על החיים שלך, להתחנן על החיים שלך, כי תשמע, אנחנו רוצים חיים. במצב היום של הקורונה, במצב היום של כל הבלגן שמסתובב בכדור הארץ, אנחנו רוצים לחיות. הדבר הראשון, לפני שאנחנו מבקשים בית, אישה, ילדים, רכב, מותרות, כל מיני דברים אחרים, אנחנו רוצים חיים. דבר ראשון שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, זה תן לי לחיות. אומר לך משה רבנו, ויתחנן אל השם בעת ההיא. מה זה ויתחנן? כמה שהוא היה קרוב לקדוש ברוך הוא, הבן אדם הזה. הצדיק הקדוש הזה, משה רבנו עליו השלום, הוא היה קרוב לקדוש ברוך הוא בכל דבר. כמה שהוא היה עושה את הכל בצורה מושלמת. אומר לך משה רבנו, ויתחנן אל השם בעת ההיא. תדע לך שאני התחננתי לקדוש ברוך הוא בעת ההיא, אני באתי מהמקום הכי נמוך שלמטה. מתי מתחננים? יש שתי אפשרויות שמתחננים. כשאתה, מה שנקרא, קלו כל הקיצים. אין לי ברירה, אין לי שום אפשרות אחרת בחיים. אני חייב, אני מתחנן. אני מתחנן. אפשרות שנייה, שבן אדם, אני, אותו דבר, זה בעצם אותו רעיון. כלומר, כשבן אדם נמצא בלמטה שבלמטה, הוא, אין לו שום דבר בחיים שלו. הוא מתחנן לקדוש ברוך הוא. אבל כשבן אדם ככה יושב, יש לו כבר כסף, יש לו ברוך השם בית, יש לו דברים, הוא מבקש פרנסה. הוא לא מתחנן לקדוש ברוך הוא על פרנסה. משה רבנו מלמד אותנו כלל ראשון, אחים יקרים בתפילה. והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. כשאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, תדע לך שתדע לפני מי אתה עומד, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אתה עומד לפני מלך מלכי המלכים, בורא כל העולמות. אדון האדונים, זה שאחראי על כל נשימה ונשימה שלך. זה שברא אותך, זה שמהווה את המציאות שלך בכלל. כל המציאות הזו שקוראים לה אתה, זה הקדוש ברוך הוא שתבח שמו לעד, מחיה אותך ומהווה אותך כל שנייה ושנייה. כל דופק ודופק שיש לך עכשיו בלב, זה הקדוש ברוך הוא נותן לך את הכוח, כוח ללב שיהיה דופק. אתה צריך להתחנן אליו, להתחנן אליו. אדם צריך להתחנן לקדוש ברוך הוא, במיוחד במיוחד על דברים הרי גורל, כמו זיווג לבחורה. וואי, כמה צריכה להתחנן על זה. אם אני הייתי בחור רווק, וואו, הייתי מתחנן לקדוש ברוך הוא על אישה. למה? כי אני יודע כמה זה חשוב לי אישה. נכון, עכשיו אתה מתחיל להבין מה זה. אישה יכולה להרים אותך, אישה חס ושלום, אישה טובה, בונה אותך, אחי, נותנת לך כוח, מרימה אותך, מעודדת אותך, השתבח שמולד. אישה חס ושלום לא טובה, יכולה להוריד אותך. אותו דבר גבר. גבר טוב, גבר הביא אותך לחיי העולם הבא. גבר צדיק, הביא אותך, השתבח שמולד, לגן עדן בעולם הזה ובעולם הבא. למה? הוא תמיד יראה בך את הטוב, הוא תמיד יעודד אותך, הוא תמיד יחזק אותך, הוא תמיד... עכשיו, הילדה שתהיה בריאה, ילדה צעירה, בחורה צעירה, היא לא יודעת מה זה בחור, היא חושבת, היא מתחתנת איתו, אז כמו שאני ואחותי היינו בחדר אחד ורבנו מדי פעם, אז גם אני והוא נראה בחדר אחד, מדי פעם נריב, מדי פעם נזרוק אחד על השני דברים, נעשה זה זה, נעשה כיף חיים, נלך לטייל, נעשה דברים, וזה הכל בסדר. גברת, בעל זה לכל החיים, זה לנצח, זה לא רק לעולם הזה, זה גם לעולם הבא. זה דבר שהוא כל כך חשוב לחיים שלך, עכשיו שאת שומעת את הדברים האלה, את צריכה לדעת שאת מדברת עם הקדוש ברוך הוא ומבקשת ממנו להתחתן, להתחתן זה לא חוכמה, כן? מה זה להתחתן? מוצאים בחור, יאללה, מתחתנים. צריך להתחתן עם הדבר הנכון, עם מישהו שמתאים, עם מישהו שבעזרת השם יהיה לך לתועלת. אז כל הדברים האלה בסופו של דבר גורמים לך להתחנן על החיים שלך, להתחנן, להתחנן לבורא עולם, כי הקדוש ברוך הוא מבקש ומצפה מאיתנו שאנחנו, מה שנקרא, נעשה את הפעולות הנכונות, את התפילה הנכונה. אומר רבי נחמן מברסלב דבר כזה, תשמעו אחים יקרים ואהובים שלי. כלומר, מה שאני אומר לכם עכשיו, מי שיש לו שכל בקודקודו, מאמץ את זה ללבבו, אתם תשכחו את זה, כי היצר ישכח לכם את זה. אבל מי שילחם נגד יצרה ולא ישכח, הוא ירוויח בלוטו. ירוויח בלוטו.
אומר רבי נחמן מברסלב, לכל דבר בעולם, לכל יעד שאתה רוצה להגיע בחיים שלך, לכל דבר שאתה רוצה להשיג בחיים שלך, יש מספר תפילות מסוים שהקדוש ברוך הוא חייב לשמוע לך. כלומר, נגיד אתה רוצה להיות ראש ממשלה, סתם דוגמה. קמת בבוקר והחלטת, שמע, אני רוצה להיות ראש ממשלה. לא, זה חלום טוב או חלום רע, יכול להיות שזה חלום לא הכי טוב בעולם. אבל אם חלמת כזה חלום, אתה אוהב את המאבטחים, את הסטייל הזה של העשר מאבטחים, ללכת ואתה מסתכל, שיירה, ראש ממשלה, אאודי ותללים ותללם, בא לך ככה, בא לך כזאת הברקה שאתה רוצה להיות אחד כזה. אומר רבי נחמן מברסלב, כל דבר שתרצה להשיג בחיים שלך, כל דבר שתרצה להשיג בחיים שלך, יש לו מספר מסוים של תפילות שאתה חייב בעזרת השם לעשות אותם. אם תעשה אותם, בטוח תקבל אותם. מאיפה? ויתחנן. משה רבנו מתחיל להתחנן לקדוש ברוך הוא. תראו עכשיו איזה דוק רב היה פה למעלה בשמיים, בין משה רבנו לבורא עולם. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא אומר לכל מלאכי השרת הממונים על התפילה, תפילות של משה רבנו לא מקבלים. משה רבנו, הקדוש ברוך הוא ידע שמשה רבנו עומד להתפלל. אמר לו, אתה לא נכנס לארץ. משה רבנו אמר, אין בעיה, אני מוציא את הנשק. אני מוציא את הנשק. מה הנשק? תפילה. מתחיל להתפלל. ריבונו של עולם, תן לי להיכנס בתור עוף השמיים, בתור חיה, בתור בהמה, בתור זה, בתור ככה, בתור ככה. תן לי רק להיות משהו הכי קטן בעולם. רק לנשום, להיכנס. תן לי להיכנס לארץ ישראל. דרך אגב, תראו, אנחנו פה בארץ ישראל, אנחנו לא מעריכים את זה. משה רבנו התחנן להגיע למקום הזה. התחנן לבורא עולם. אנחנו גרים בארץ ישראל, נושמים את ארץ ישראל, חיים בארץ ישראל. איזה מתנה גדולה שיש לנו, שאנחנו חיים בארץ זבת חלב ודבש, ארץ הקודש. ברוך השם, זכות גדולה. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, למלאכי השרת, לא נותנים למשה, לתפילות של משה רבנו להיכנס בשום פנים ואופן. אין תפילות של משה רבנו. משה רבנו מתחיל להתפלל, 515 תפילות. תפילה ועוד תפילה ועוד תפילה ועוד תפילה, וכל תפילה לא דומה לחברתה. הוא מתחנן ומתפלל ונותן, ובא מפה ובא משם ובא מכל כיוון. העיקר כדי לשכנע את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לשמוע את התפילות שלו, אבל משה רבנו לא מכריח את הקדוש ברוך הוא. הוא הגיע ל-515 תפילות. עכשיו, עוד תפילה אחת, הוא מזעזע את כל אמות הסיפים. הוא מזעזע את כל השמיים. כל המלאכי השרת לא עומדים בפניו. כלומר, משה רבנו מתחיל להתפלל, מתחנן לקדוש ברוך הוא, מלאכי השרת נסים לסגור שערים. משה רבנו קורא את המסכים. קורא את המסכים. עד שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, הבין, בורא עולם ידע, שאם הוא מתפלל עוד תפילה אחת, 516 תפילות, הוא חייב להיכנס לארץ ישראל. ירד אליו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו במקום ואמר לו, רב לך, אל תוסף דבר עליי בדבר הזה. מספיק, משה רבנו, בבקשה, אל תתפלל עוד תפילה אחת. כלומר, אם משה רבנו היה זוכה להתפלל עוד תפילה אחת, משה רבנו היה חייב להיכנס לארץ ישראל ולא יעזור כלום. גם שהקדוש ברוך הוא לא רוצה, סוגר לו את השערים, סוגר לו שערי תפילה, בורא עולם חייב לקבל את התפילות שלו ולהכניס לו לארץ ישראל. אומר רבי נחמן מברסלב, לכל דבר בעולם, לשידוך שלך עדן היקר, יש מספר תפילות. לבחורה שאתה רוצה, לבחורה, אותה בחורה מיוחדת, שאתה רוצה בעזרת השם להקים את הבית, יש מספר מיוחד של תפילות. אני לא יודע את המספר, גם אתה לא תדע את המספר. אתה צריך לעשות כמה שיותר תפילות. וגם תפילה יש לה כוח עוצמתית, תלוי איך התפללת אותה. יש תפילה מעומק הלב, לא בעצבות. יש אנשים שבוכים בתפילה בגלל שהם עצובים, בגלל שהם מדוכאים. התפילה שערי דמעה לא ננעלו, אבל איזה דמעות לא ננעלו? של ערגה לקדוש ברוך הוא, של תחנונים לקדוש ברוך הוא, של הרגשת כמה אני צריך את הקדוש ברוך הוא, זה עיקר התפילה. אני צריך אותך, תתה. עוד מה תדבר על זה? מה העניין בתפילה בכלל? הרי הקדוש ברוך הוא יודע מה אנחנו צריכים. אבל אני אומר לכם, אחים יקרים ואהובים שלי, אין דבר בעולם שלא תוכלו להשיג, אין דבר שלא תוכלו להשיג בחיים שלכם. רפואה. אתם יכולים לרפות חולים, אפילו להחיות מתים. בדור שלנו לא מחיים מתים, אבל היו צדיקים שעל ידי תפילה היו מחיים מתים. מחיים את המתים, פשוט מאוד מחיה בן אדם מת, מחיה אותו בחזרה. כוחה של תפילה. אז אני רוצה לחדד רגע את הנקודה הזאת, שכל אחד ואחד קודם כל, אחים יקרים ואהובים שלי, בעוד 30 יום הקדוש ברוך הוא חותם צ'קים, לכל אחד ואחד. הוא חותם לרווקים במיוחד. לרווקים במיוחד, לרווקים שביניכם הקדוש ברוך הוא בעזרת השם כותב אתכם עם השנה הזאת, תעמדו תחת החופה, חופת קורונה, לא חופת קורונה, גם זה נכתב בראש השנה.
אם שנה הבאה תהיה שנת קורונה, או תהיה שנת, בעזרת השם, חופשי, יצא לה חופשי חינם. זה הכל תלוי בתפילות שלנו עכשיו. אנחנו 30, הספרדים נוהגים לקום 30 יום לסליחות, להתחנן לקדוש ברוך הוא שיסלח לנו על האבונות, וכתוצאה מזה שהוא סולח לנו מהאבונות, הוא כותב את כולם לחיים טובים ולשלום. עכשיו, בחודש הזה, אחים יקרים ואהובים שלי, אני מבקש מכם, מכל בת ישראל, מכל יהודי יקר שנמצא פה ושומע אותי היום, אנא מכם, בבקשה מכם, קחו את הנשק הזה של התפילה, שלא יעבור עליכם יום אחד, יום אחד בחיים, בחודש הזה, שאתם לא מבקשים מהקדוש ברוך הוא על הבריאות שלכם. קודם כל בריאות. כי בלי בריאות אין כוח לעשות שום דבר. אנשים צעירים לא מודעים לזה, אתה יודע, הם בריאים כבר מגיל מן שהוא נולד הוא בריא. אחים יקרים, בריאות זה קודם כל שיהיה לנו כוח לעבוד את בורא העולם, שיהיה לנו כוח לעשות את מה שאנחנו רוצים, כי בלי זה, מה אתה שווה? אתה לא שווה כלום. בלי המתנה הזו שנקראת בריאות, שיש לך את הכוח לקום, לתפעל, לעשות דברים, תתחנן על הבריאות שלך, שהקדוש ברוך הוא ביום ראש השנה הבא לנו לטובה, יכתוב אותך בעזרת השם לשנה טובה ומתוקה, ולא משנה איזה שנה עברת. יש בן אדם שאומר, שמע, אני לא בריא עכשיו, איך שנה הבא אני אהיה בריא? זה לא משנה, אתה קורא הגזר דינך, משנה את, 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 את החיים שלך מ-0 ל-100. את האיכות חיים שלך מ-0 ל-100. כלומר, אתה נהפך להיות מבן אדם שהאיכות חיים שלו גרועה, לבן אדם שהאיכות של חיים שלו לגבוהה להפליא. על הפרנסה שלכם, על לימוד התורה שלכם, על זכות לימוד התורה, על הזכות לחזור בתשובה. זה גם סייתא דשמיא. שיבנו אדוני אליך ונשוב החדש שמנו כקדם. זה סייתא דשמיא, זה בורא עולם מאיר לך בנשמה, נותן לרב את המילים הנכונות שיחזקו לך את הנשמה כמו שצריך כדי שתוכל להתקרב לבורא עולם. זה המתנה הכי גדולה שיכולה להיות בעולם. כשאתה קרוב לאבא יש לך הכל. כשאתה קרוב לאבא, השתבח שמו לעד, זה מתנה הכי גדולה בעולם. כשאת מתקרבת לבורא עולם, עושה לך את רוח לקדוש ברוך הוא. כשאת מרגישה קרובה אליו, שאת יודעת, שאת מתחננת אליו, שאת מתפללת אליו, זו המתנה הגדולה ביותר בעולם. למה זו המתנה הגדולה ביותר בעולם? כי בסופו של דבר, ואני קרבת השם אלוקים לי טוב. דוד המלך אומר, ואני קרבת השם אלוקים לי טוב. כמה שתתפללו יותר, תקבלו יותר. כמה שתתחננו יותר, יהיה לכם מתנות יותר. ולא רק על זה, על כל דבר להתפלל. גם על דבר שהוא מובן מאליו. על מקום העבודה שלך. אדם שעובד מקבל משכורת של 30-40 אלף שקל בחודש, הוא אומר, מה יש לי להתפלל? אני מסודר. תתחנן לקדוש ברוך הוא שהמשכורת הזאת תמשיך לך. כי יכול מאוד להיות שבראש השנה יגזרו לך שתאבד את זה חס ושלום. וראינו הרבה אנשים. ראינו הרבה אנשים בקורונה למשל, שהיו מרוויחים 30-40, והגיעו למצב של... שאין להם כלום בחיים. פיתרו אותם מהעבודה, חודש, חודשיים, אכלו את החסכונות שלהם, נגמר להם כל מה שהיה להם. כלומר, גם על הדבר הפעות ביותר, הפעות ביותר, שלום בית, להתחנן לקדוש ברוך הוא שייתן לנו שלום בית, להתחנן לקדוש ברוך הוא שייתן לנו פרנסה בשפע. אני תמיד אומר, אדם שיש לו פרנסה, יש לו שקט. אדם שדוחק הפרנסה מלחיץ אותו, אין לו נחת, אין נחת. אתה רוצה פרנסה בשפע? זה לא משנה מי אתה, אני אומר את זה תמיד. לקדוש ברוך הוא לא משנה אם אתה חכם או לא חכם, אם אתה, יש לך מקצוע, אין לך מקצוע, אם יש לך 12 שנות לימוד, אם יש לך כישורים מיוחדים, חברתיים מיוחדים, או שאתה מקומבן, יש לך אבא כזה, דודה כזה או דוד כזה. זה לא משנה מאיפה באת. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יכול להרים אותך מ-0 ל-100 בשנייה אחת. משפיל גאים עד הארץ, מגביע השפלים עד מרום. הקדוש ברוך הוא לוקח את האנשים הפשוטים ומעיף אותם למעלה. תתפלל על זה, אחי. תאמין בזה, זה דבר אחד. אחרי שאתה מאמין שאתה יכול להגיע לגבהים, זה שיעור אחר, זה לא השיעור שלנו עכשיו. אבל תתפלל על זה שהקדוש ברוך הוא יגביה אותך. ודבר מאוד לא פחות חשוב, ברוך אתה אדוני, אלוהי. כלומר, מה הקדוש ברוך הוא בעצם אומר לך? בן אהוב שלי, כמה שתתפלל יותר, כמה שתתחנן יותר, כמה שתישא התפילה. ועכשיו אני אומר לכם, תפילה צריכה להיות תפילה בכל מקום, בכל רגע ובכל שעה ובכל עת. כלומר, אתה יכול להתפלל לקדוש ברוך הוא כשאתה נמצא באוטו, כשאתה יושב באוטו, דבר עם אבא. זה מה שחידש רבי נחמן מברסלב. הוא אומר שהתפילה שלך, ההתבודדות שלך עם מול בורא עולם, יכולה להיות התבודדות כשאתה עושה אותה מה שנקרא כמו חבר, בכל רגע ובכל עת, פשוט דו שיח עם בורא עולם. אבא תן לי, אבא תעזור לי, אבא תרפא אותי, אבא תן לי כוח, אבא תזה. יש כוח אדיר בתפילה. כוח אדיר בתפילה שהוא גם מרפא את הנפש. למה? כשאתה מדבר על זה, דאגה בלב איש ישיחנה. כשאתה מדבר על זה, אתה משתחרר. כשאתה מדבר, עצם זה, הולכים לפסיכולוג. מה המיומנות של פסיכולוג? פסיכולוג בעצם יודע להקשיב. הוא יודע לתמוך.
הוא יודע לתת לך את האפשרות לשפוך את אשר על לבך. ועכשיו כשהפסיכולוג בעצם, המיוחדות של פסיכולוג זה כשהוא בעצם נותן לך את הכלים איך לדעת להוציא ממך את כל הבלגנים שיש לך בפנים בתוך הלב, לסדר לך את המחשבות. תפילה, כשאתה מדבר עם בורא עולם, כשאתה משכנע את הקדוש ברוך הוא, אתה בעצם שופך את לבך, אתה מרוקן את כל הכאב שלך, את כל החוסר שלך, את כל ההרגשות הלא טובות שלך, את כל הרמות שעברו עליך, את כל המשברים שעוברים עליך. אתה שופך לבך, שפכי כמיים ליבך נוכח פני השם. אתה שופך את לבך כנגד הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד. אתה בעצם עכשיו, מה שנקרא, משחרר מעצמך לחצים. עכשיו, אחים יקרים, אז תפילה, את רוצה להתחתן השנה, גברת? צי לדרך, יש לך מספיק, יש לך עכשיו תפילות, מעכשיו עד ראש השנה, עד יום הכיפורים, לקרוא את השמיים. ואיזה בעל? תלוי בתפילות שלך, תלוי במעשים שלך, אבל תלוי גם בתפילות שלך. אותו דבר לכל החבר'ה הצדיקים שלי שנמצאים פה. אתם רוצים עכשיו בעזרת השם שנה הבאה למות תחת החופה, ולא חופת קורונה, נכון? אתה לא רוצה 50 איש ככה עם כולם עם מסיכות ובלגן. אתה רוצה חופה בעזרת השם 600, 700 איש, שמחה גדולה, בעזרת השם משתבח שמו לעד. אתה רוצה חתונה כזאת? אין בעיה. עכשיו תתחיל להתפלל. תתחנן לקדוש ברוך הוא. שישבר לך, ישבר את כל המקטרגים, כל המסתינים, ככל שתתפלל יותר, מובטח לך שתקבל יותר. נקודה ראשונה. נקודה שנייה, שאלה. שאלה היא, למה הקדוש ברוך הוא ציווה לנו להתפלל? לכאורה, למה הדבר דומה? הילדה שלי באה אליי, אומרת לי, אבא, אני רוצה ארטיק. אני רוצה ארטיק. מה אני אומר לה? את רוצה ארטיק? תתחנני. תתחנני. מה זאת אומרת תתחנני? תבקשי. אבא, אני רוצה ארטיק. לא מספיק, תתחנני. היא אומרת לי, אבא, אני רוצה ארטיק. לא, תרדי על הברכיים. תרדיות על הברכיים. לא, אני רוצה דמעות. הדמעות, אני רוצה ארטיק. איזה אבא זה? לכאורה, לכאורה, כל מיני לכאורה, שאלה, כן? מה זה? אתה רוצה לתת לה ארטיק? תן לה ארטיק. מה זה תתפללי אליי? אני אשאול אתכם שאלה פשוטה, אחים יקרים ואהובים שלי. הקדוש ברוך הוא לא יודע את הכתובת שלי. הוא יודע את הכתובת שלי? הוא יודע את הכתובת שלי. הוא יודע את המספר חשבון בנק שלי? הוא יודע את החשבון. הוא יודע את סוג אדם שלי? O, B, A, B, אני יודע איזה מספרים שם, מה? הוא יודע, נכון? הוא יודע עכשיו שיש קורונה? הוא יודע. למה הוא מצווה אותי להתפלל אליו אם הוא יודע בדיוק מה אני צריך? הוא יודע טוב מאוד מאוד אני צריך. למה אני צריך להתפלל? אתם מבינים את השאלה? כאילו אם אתה רוצה לתת לי, תיתן לי. אתה לא רוצה לתת לי, אל תיתן לי. אבל מה זה העניין של תפילה? מה מיוחד בתפילה? הבנתם את הרעיון, את השאלה פה? השאלה היא מאוד, מאוד חשובה כדי שנבין את התשובה. למה בורא עולם ציווה עלינו להתפלל אליו, להתפלל אליו בוקר, צהריים וערב? השיחה ומה? מה? יפה מאוד, תשובה נכונה, תשובה ריש חלקית. אני חוזר על השאלה. אם הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק, בוחן ליבות וכליות, הוא יודע מה חסר לך, הוא יודע גם איזה בחורה אתה רוצה. הוא יודע בדיוק איזה בחורה אתה רוצה. הוא יודע שאתה רוצה בחורה כזאת, בחורה כזאת, אתה רוצה גבוהה, אתה רוצה בהירה, אתה רוצה כזאת, אתה רוצה ככה, אתה רוצה ככה. עם כסף, בלי כסף, כל אחד והחשבונות שלו. הוא יודע מה אתה יודע, מה אתה רוצה. אז אם אתה יודע מה אתה רוצה, תן לי. למה אתה מחכה שאני אתפלל אליך? זה אבא טוב. אבא טוב, מה זה אבא טוב? אבא טוב, תרם יקרא ואני אענה. יש צדיקים שלפני שהם מתפללים לקדוש ברוך הוא נותן להם. תרם יקראו ואני אענה. כלומר, לפני שהוא מתפלל, אני נותן לו כבר. מה זה אבא טוב? אבא טוב רואה את הבן שלו, רואה לו בעיניים שבא לו משהו מתוק, בוא נשמע, אני אומר לך גלידה, בוא אבא יקנה לך גלידה. איזה אבא זה? על הכיפק. מה זה? זה אבא טוב. זה אבא שמה שנקרא, שהוא עושה דברים טובים. מצד שני, יש אבא שהוא עד שהילד לא מתעלף, מסכן, לא קונה לו מים. בקבוק מים תקנה לילד, לא קונה לו מים, קמצן, לא נותן. עכשיו, הקדוש ברוך הוא ודאי שהוא האבא טוב, ודאי שהוא טוב, הוא טוב מושלם. כי כל הטוב שיש בעולם, הוא יצר. כל הטוב שיש בעולם, זה בא ממנו יתברך. אז בוודאי שהוא אבא טוב. אז במילה, למה שהקדוש ברוך הוא לא ייתן לי לפני שאני מבקש? למה צריך להתפלל? גם תשובה נכונה. יפה מאוד. ברוך השם, אנשים, חבר'ה חכמים פה יש בלי עין הרע. אז התשובה היא כזאת, כמו שאמרתם, אני אעריך בזה קצת, אני אסביר את זה קצת. אז קודם כל, אחים יקרים ואהובים שלי, הקדוש ברוך הוא רוצה שתבקש, א', נקודה, הסיבה הראשונה, כדי שתשבר את מידת הגאווה. תבקש כי אין לך כלום. אין לך כלום. אם אני לא אבקש, אני אחשוב שיש לי הכל. ואני אומר לכם את האמת,
אני מסתכל על התפילות שלי. אני מסתכל על התפילות שלי. למשל, אפילו דיאטה. דיאטה. אני ברוך השם מנסה לשמור על זה, אני לא מצליח תמיד, אבל אני מנסה לשמור פחות או יותר לא לעלות, כדי לשמור על הבריאות שלי. גם לא נעים, אחרי זה אתה שורך שרוכים, אתה נכנע כזה, הבטן מפריעה לך. אז אני משתדל, אתה יודע, כמה שפחות לשמור על זה. והנה, תפסתי את עצמי שאף פעם לא התפללתי לקדוש ברוך הוא על הדיאטה. לא התפללתי על זה. אתה יודע, זרמתי עם החיים, הכל בסדר. התפללתי על בריאות, על פרנסה, על זוגיות, על ילדים, על משפחה. עכשיו שימו לב, אחים יקרים ואהובים שלי. זה חשוב מאוד שתדעו את זה, שתבינו את זה, כדי שאם אנחנו יודעים מה הסיבה שאנחנו מתפללים, אנחנו יודעים איך להתפלל. איך להתפלל. יש דברים בחיים שלנו שאנחנו חושבים שיש לנו אותם. אנחנו לא צריכים להתפלל. יש לנו אותם. למשל שלום בית. אומר לך את האמת. אני לא מתפלל הרבה על שלום בית. לא בגלל שאני לא צריך שלום בית. אני צריך שלום בית, אבל ברוך השם הוא בסדר. אז במילה אם הוא בסדר, אני לא מרגיש צורך להתפלל אליו. אומר הקדוש ברוך הוא, תתחנן! תתפלל! אתה יודע למה תתחנן ותתפלל? כי אין לך שלום בית. את השלום בית שיש לך היום אני נתתי לך. כדי שתבין בכלל איפה אתה חי. הנקודה הראשונה בתפילה זה כדי שאנחנו נבין שאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא פרנסה, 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 מי שיש לו שכל יודע שהוא לא יכול להביא פרנסה. כל מי שיש לו שכל, טיפה שכל בקודקוד שלו, יודע שהוא לא יכול להביא פרנסה. אתה יכול לחפש עבודה, לשלוח קורות חיים, לשלוח לפה, לשלוח לשם, בורא עולם סוגר את הבסטה, כלום, גורניש פיל גורניש. הנה קורונה. אנשי עסקים, טייקונים, משתבח שמולד, באים אליי בדמעות, מבקשים הלוואות. מבקשים הלוואות, הבן אדם יכול היה לפני שנה, שנתיים, יכול לבנות לך את כל יביע עומר, היום פתאום הוא בא לבקש הלוואה. כל החנויות שלו לא מוזכרות, כל המסעדות לא מקבל זכירויות. השתבח שמונת בורן, סגר לו את כל הפינות. מה אתה, מי יכול להביא פרנסה? אתה מבקש פרנסה? למה אתה מבקש פרנסה? כי אתה יודע שאתה לא יכול להביא פרנסה, אז אתה מתחנן לקדוש ברוך הוא שיביא לך פרנסה בשפע, כי אתה יודע שאתה לא יכול להביא את הפרנסה. נקודה ראשונה בתפילה, אחים יקרים ואהובים שלי, הנקודה הראשונה בתפילה שהקדוש ברוך הוא אומר תתפלל, לא בשביל הקדוש ברוך הוא, לא צריך את התפילות שלנו. הקדוש ברוך הוא לא בא ואומר, אחים, תעשו לי טובה, תפללו אליי. הוא צריך תפילות. הוא מושלם. הקדוש ברוך הוא מושלם, הוא מושלם, משתבח שמו לעד, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. הוא ברא הכל מושלם, הוא מושלם, מלאכיו מושלמים. אנחנו לא מושלמים בכוונה כי נוכל לתקן, אבל באמת אם הוא היה רוצה, הוא בורא אותנו מושלמים. בורא אותנו מושלמים. וכל הדברים האלה, אחים יקרים ואהובים שלי, כל הסיבה שהוא אומר לך להתפלל, תבין, אח יקר שלי, שום דבר לא בידיים שלך. חז"ל תקנו לנו 19 תפילות, 19 ברכות בתפילה, כדי ללמד אותך איך להתפלל, שתדע, סלח לנו, אבינו כי חטאנו, כי הקדוש ברוך הוא אומר לך, אם אני לא מרחם עליך, אני לא סולח לך. השיבנו, אבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, אם אני לא מקרב אותך אליי, אם אני לא מקרב אותך בתשובה, אם אני לא פותח לך את הלב להתחזק להבינו שבשמיים, אם אני לא נותן לך את הכוח לחזור בתשובה, אין סיכוי שאתה תחזור בתשובה. תעשה סלטות שמיניות באוויר. תתחנן על זה שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותך בתשובה. אתה חונה לאדם דעת. זה הברכה הכי חשובה ב-18. הכי חשובה ב-18. שאמרתי לכם על שלמה המלך, היה לו 3 אפשרויות. 3 אפשרויות. וכל אחד ואחד, אני אומר לכם את האמת, כל אחד ואחד, שנשאל אותו עכשיו, ומה היית בוחר? חוכמה, כסף או מלכות? מה היית בוחר? מה היית בוחרת? להיות האישה החכמה ביותר בעולם? להיות מלכת העולם? או להיות העשירה מספר אחד בעולם? כולם אומרים חוכמה. כולם. בשיעור כולם ילדים טובים. כולם אומרים חוכמה. אבל במציא... או. נכון? אבל תכלס, ביום יום, במה אנשים משקיעים יותר? בחוכמה או בכסף? וכסף. זאת אומרת, המציאות מראה קצת ההפך. המציאות מראה שרוב היום אנשים חושבים ועושים כדי להביא כסף הביתה. כלומר, חוכמה זה מה שעשיתם עכשיו. באתם, קורונה, בלגן, 5,000 נדבקים, ובאתם לשיעור תורה. באתם להיות חכמים יותר, נכון? באתם להחכים. עכשיו באתם לקנות חוכמה. אז יש בן אדם שקונה חוכמה, כל היום רודף אחר החוכמה. ויש בן אדם שכל היום עודף אחר הכסף. זה בעצם מראה לנו איפה הלב שלו נמצא. מה הוא מעדיף, חוכמה או כסף? אם אתם מעדיפים חוכמה, רוב היום תרדפו אחרי חוכמה. עכשיו, בתפילת 18, איפה אתה מכוון הכי הרבה? בשמע קולנו על הפרנסה. בדרך כלל, נכון? שמע קולנו, רבנו של עולם, תן לי פרנסה בשפע.
או בחור רווק בשמה כולנו מתפלל על זוגיות, בחורה רווקה בשמה כולנו מתפללת על זוגיות, או בריאות, ברפאינו השם ונרפא, מבקש מהקדוש ברוך הוא רפואה שלמה, מי שיש לו חולי חס ושלום, אז ודאי שהוא מתפלל על זה אצל הקדוש ברוך הוא. אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה, חונן ומאיתך חוכמה בינה ודעת, ברוך אתה השם חונן הדעת. זה הברכה שבעצם אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לך חוכמה. וואי, אתה צריך לצעוק לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אבא שבשמיים, אני מתחנן אליך, תן לי חוכמה בינה ודעת להבין את תורתך הקדושה. תן לי כוח להבין את תורתך הקדושה, תן לי כוח חוכמה בינה ודעת, לדעת לעזור לאנשים, להיות בן אדם חכם, להיות בן אדם מועיל, להבין בני אדם. לפעמים יש בן אדם הוא קולט אותך ברגע. יש בן אדם לא קולט אותך אחרי שנתיים, איתך הוא לא מבין בכלל איפה אתה חי. יש בן אדם, אתה יודע, מבין אותך בשנייה, יושב איתך 5 דקות, מבין אותך איפה אתה חי, מה אתה רוצה, איפה אתה אוהב, מה אתה אוהב, נותן לך שלום פתרון ויצא לשלום, הכל בסדר. יש בן אדם, אתה צריך לשבת אצל הפסיכולוג, יום, יומיים, וחודש, וחודשיים, שנה ושנתיים, עד שהפסיכולוג אומר, נראה לי שהבעיה שלך היא כזו וכזו. מה נראה לך? שנתיים אני פה. אתה לא מבין עדיין מה הבעיה שלי? יש ויש, יש ויש. זאת אומרת, לכל אחד ואחד יש את, את המעלות שלו ואת החסרונות שלו. אומר בורא עולם, אחים יקרים ואהובים שלי, הסיבה הראשונה, שבן אדם צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, דע לך, אומר לך הקדוש ברוך הוא, כשאתה מתפלל אליי, אתה בעצם מראה לי שאתה יודע שזה לא ממך. שלום בית. וזו נקודה מאוד חשובה. דברים שמובנים מאליו, בן אדם לא מתפלל לקדוש ברוך הוא. למה הוא לא מתפלל לקדוש ברוך הוא? כי הוא חושב שיש לו את זה. יש לי את זה. מה אני צריך להתפלל לבורא עולם? כי אתה חושב שיש לך עכשיו, נגיד, בן אדם בריא, הוא לא מתפלל רפואה. עד גיל 22 לא התפללנו על רפואה בכלל. 22-23... בגיל 40-50 כבר מתחיל הגב להתאפס, הרבה ברכיים, שאבי שיניים, נתפס לך פה, נתפס לך שם. כשהיינו ילדים, איפה היו לנו פציעות? נפלנו מהאופניים, טיפסנו על הגג, נפלנו זה. כשאתה בן 40, נרדמתי על היד, הרי שלי לא קמה, לא התעוררה לי היד, לא התעוררה לי השן, לא התעוררה לי הזה, שריר כזה. בגיל 70 בכלל, המניסקו הזה, הסחוס ככה וזה, ורעד בידיים. וואו, פתאום אתה קולט, שמה, אני צריך רפואה? אני צריך גוף בריא, אחי, מתפלל לקדוש ברוך הוא. כלומר, ממעמקים קראתיך השם. מה זה ממעמקים קראתיך השם? אם אתה מבין שאתה לא יכול להשיג כלום, ואתה בא ומתחנן לקדוש ברוך הוא, תתה, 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 בבקשה ממך, אבא שבשמיים תזכה אותי. השתבח שמו לעד, אז התפילה שלך תקרא את השמיים, ותשכנע את הקדוש ברוך הוא שייתן לך את כל משאלות לבך לטובה ולברכה. אבל אם אתה חושב שאתה יכול, מה שנקרא, אתה יכול להסתדר לבד בלי הקדוש ברוך הוא, וזה לצערנו הרב הרבה אנשים שחושבים שאני יכול להסתדר לבד בלי בורא עולם, בן אדם שחושב שהוא יכול להסתדר לבד בלי בורא עולם, אומר לך הקדוש ברוך הוא, תסתדר לבד, אל תתפלל אליי, אל תתחנן אליי, סתם תפילתם חס ושלום, ככה כתוב במגילת איכה, שהקדוש ברוך הוא חס ושלום הגיע מצב שעם ישראל, הקדוש ברוך הוא סתם את התפילות שלהם, מרוב שהם הרבו בחטאים, הם עשו כל כך הרבה דברים לא טובים, הקדוש ברוך הוא סתם את התפילות, אמר, לא שומע שום תפילה שלהם, בגלל זה הוחריב את בית המקדש בסופו של דבר. אז מה אני רוצה לומר לכם, אחים יקרים? התפילה שלנו לבורא עולם צריכה להיות, נגיד בחורה עכשיו, בחורה חושבת שהיא יכולה להשיג בחור טוב, היא בחורה חכמה, היא בחורה אינטליגנטית, בחורה טובה, יש בה מעלות טובות, היא אומרת לעצמה, אני ברור בעזרת השם אשיג בחור טוב, אני אשב, אני אעשה וכולי וכולי וכולי. היא לא מתחננת לקדוש ברוך הוא. היא לא מרימה עיניים לקדוש ברוך הוא בתחנונים. וזו הנקודה שאמרתי בתחילת השיעור. ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. אחים יקרים ואהובים שלי, שום דבר אתם לא יכולים לעשות בחיים שלכם. תדעו את זה. שום דבר אתה לא יכול לעשות. אילולי הקדוש ברוך הוא עוזר לך. אתה חושב שאתה יכול לעשות. הרבה אנשים מלאים במחשבות, אני יכול לעשות את זה, אני יכול לעשות את זה, והקדוש ברוך הוא מפר עצתם וקלקל מחשבותם. אותו דבר לתת שיעור עכשיו. אני נושא עיניים לקדוש ברוך הוא, כל שיעור שלפני השיעור אני נושא עיניים לקדוש ברוך הוא. אני יודע, השיעור שאני אתן זה מתנה מבורא עולם, ואין לי יכולת לשלוט בזה בכלל. אני יכול להכין שיעור ולתת מה שנקרא הכי, את הכי חזק שאני יכול, אבל הקדוש ברוך הוא לא נותן סייעתא דשמיא, אין הצלחה, אין סייעתא דשמיא, אין ברכה במעשה ידיך. כלומר, ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, התפילה צריכה לבוא ממקום הכי נמוך בעולם. ועל זה אמר, תפילה לעני כי יעטוף לפני השם ישבור שיחו. כשאתם מבקשים פרנסה, תתפללו כמו עניים, לא כמו עשירים, כמו עניים לקדוש ברוך הוא.
הוא אז וירבה לכם פרנסתכם. הוא יפתח לכם וייתן לכם עוד ועוד דברים, ישתבח שמו לעד, כי אני אגיד לכם את האמת. אני אמרתי את זה כמה פעמים, ואני חוזר ואומר את זה. ורם לבבך, פרשת השבוע האחרון, לא פרשת הקורונה, לפני כן, שבוע לפני כן. ורם לבבך ושכחת את השם אלוהיך. מה זה ורם לבבך ושכחת את השם אלוהיך? יש דבר שתמיד, תמיד, תמיד הקדוש ברוך הוא ימנע, הקדוש ברוך הוא לא ירצה לתת לנו בגלל הסיבה הזאת. שרם לבבך ושכחת את השם אלוהיך. אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא אישה. הנה, אני מודיע לך עדן עכשיו, אחרי שתתחתן. אתה תגיע לשיעורים או לא תגיע לשיעורים? אתה אומר ברור, אבל יצרה עושה ככה. אתה יודע, הוא מבסוט, הוא אומר, בטח ברור. אתה יודע כמה היו לי כמוך לפני החתונה שהיו מגיעים? אחרי החתונה, הרב, אני עסוק, אני לא יכול. עכשיו, זה תלוי, במה זה תלוי? אתה יודע מה זה תלוי? בגברת. איזה גברת? אם תביא גברת אחת מהצדיקות שנמצאות פה, משהו, אישה טובה, יראת השם, שבאה לשיעורים, אז היא תסחוב אותך באוזניים לבוא לשיעורים. מה הרעיון בזה? היום אתה רווק, אתה מה שנקרא חופשי ומאושר, כאילו יש לך זמן, יש לך פנוי, ואתה, הזמן שלך פנוי, ואתה מה שנקרא, אתה צריך את הקדוש ברוך הוא. בוא נגיד, בורא עולם, תשמע, המצב שלי, מה שנקרא, בטטה, לא בטטה, אבל קרוב לבטטה, אני רוצה מה שנקרא, תפתח לי בורא עולם שזה. אחרי החתונה, במיוחד אם תחתן עם מישהי ככה, שבעזרת השם, ברוך השם יש לה הכל, אתה יושב בווילה שלך בראשון לציון, עם בריכת שחייה, אחי. יושב ככה, משתזף לפלורוסנט של הזה, ואתה אומר, מה אני לך עכשיו שיעור של הרב יגאל? תראה איזה בריכה, איזה קוקטייל, איזה מוזיקה טובה, איזה פה, איזה שם, מה עכשיו אני לך לבריכה? אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אתה מתחנן אליי שאני אתן לך בא אישה. אתה מתחנן אליי שאני אתן לך וילה בראשון לציון. אתה מתחנן אליי שאני אתן לך בריכה. בסופו של דבר, הווילה, האישה והבריכה יגרמו לך שלא תבוא יותר לשיעורים. אני לא רוצה לתת לך את זה, כי זה ירוס אותך. כי זה ירוס אותך, וכך דרכו של עולם. אם היה לכם בית עם וילה, עם בריכה עכשיו, הייתם באים לשיעור? זה הרבה יותר קשה, אתה מבין? אם אתה גר בדירת שיקונים, בדירה פשוטה, אין איזה משעמם לך, מה שנקרא, הבית שלך לא בדיוק, אמא שלך גם ככה, כל היום עם אבא שלך בוויכוחים, אתה אשם, הוא אשם, למה התחתנתי איתך, למה אמא שלי אמרה להתחתן איתך, למה זה? אז אתה אומר, אלא, אני אלך לשיעור הכי טוב, אני אברח מפה הכי טוב. אבל אם הבית שלך, מה שנקרא, בית טוב, בית שמשובח, בית של דברים טובים, אז אתה אומר, שמע, אני הולך, בשביל מה אני ללכת לשיעור? הקדוש ברוך הוא רוצה שניכנע אליו, ניכנע אליו, מה זה ניכנע אליו? והתחנן אל השם בעת ההיא, ריבונו של עולם, אין לי, תן לי, למה כי אין לי? אני באמת ככה עושה, אני באמת מתחנן לקדוש ברוך הוא על כסף, ותאמינו לי, זה עובד. כשאני אומר, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, אולי תעשו את זה גם כן, זה המצאה שלי, אבל אולי זה יעבוד גם לכם. אני אומר לכם, הפותח את ידיך שלי, אמרתי לכם כבר פעם, כל אחד שאומר פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, יש לו מספר. כן, אתם מכירים את זה. יש לו מספר. מה זה מספר? 20,000 שקל בחודש, נכון? אתה אומר, תשמע, בורא עולם, 20,000 שקל בחודש, זה בסדר, זה יפה, אני מסודר. אתה אחד אומר 50,000 שקל בחודש, אחד אומר 7,000 שקל בחודש. בחור רווק, 7,000 שקל, הוא מספיק לו לטימקס, לתדלק את הטימקס עם הביטוח. ואתה יודע, מבסוט, נוסע, השתבח שמולד, נוסע ברחבי הארץ, מבסוט על החיים. 7,000 שקל בחודש, זה הפותח את ידיך שלו. אני הפותח את ידיך שלי, השתבח שמו לעד, זה כמויות גדולות של כסף. רק ארון קודש עכשיו, בעזרת השם, ארון קודש. קיבלנו הצעת מחיר על ארון קודש, לבניין, מצופה זהב, בעזרת השם. משהו יפה, משובח, משהו יפה מאוד, 1,000,000 שקל. רק ארון קודש. רק מזגנים עכשיו לבניין, 1,800,000. רק מזגנים לכל הבניין. מיזוג אוויר, מה שאתה יודע, מה שפה יש לך, מזגנים כאלה. וואלה, אמרתי, אני אקנה כמה מזגנים כאלה, נשים שם וגמרנו. אבל אומרים לי, לא, מה, עשית בניין כזה, תעשה מזגנים, מזגנים כאלה פושטים, תעשה מזגן מרכזי, משהו דלוקס, ישתבח שמולד. בדקנו כמה זה הדלוקס, 1,800,000 שקל. אז אני, כשאני אומר, פותח את ידיך, אתם מבינים שזה סכומים, הכי, הכי יקר שלי, זה סכומי עתק. אני צריך חבילות, חבילות, המסעדה, איך קוראים לזה, החלוקת מזון, האברכים בכולל, כל חודש 200,000 שקל אברכים בכולל. הבניין וכולי, אני פותח את ידיך. כשאני אומר פותח את ידיך, אני מכוון ככה, אני שוכב על הרצפה, אני מרוד, מרים, פותח את הידיים שלי לקדוש ברוך הוא וצועק לו, אבא, אין לי כלום, תפתח לי. ככה אני צועק. ככה אני מדמיין את עצמי צועק.
ממעמקים קראתיך השם. כי אני יודע, אחים יקרים שלי, עכשיו שתבינו, פעם אחת לא איחרנו במשכורות. בסיום העבודה, מה שסוכם, בדיוק בתאריך, פעם אחת ברוך השם לא איחרנו. משכורות תמיד תמיד בזמן, הכל. שתבח שם מולד. זה לא בגללי. כי אני יודע, אני יכול להביא סכומים כאלה, תסתכלו על איך שאני נראה, איך אני יכול להביא את זה. זקן לבן, רוב היום אני יושב ולומד בכלל. אני בכלל... זה בדיחה בעיניי להגיע לסכום הזה. זה לא מציאותי. זה פשוט לא מציאותי. והקדוש ברוך הוא נותן. למה הוא נותן? כי הבנתי את המסר. הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אקנע בפניו. אני אקנע בפניו, אני אקנע ואני אשכב על הרצפה ויצעק לו, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, אבא, אין לי כלום, אין לי כלום, תן לי, אין לי כלום. כשאני צועק לקדוש ברוך הוא ממקום נמוך, ממעמקים קראתיך השם, ממקום של אין לי כלום בחיים שלי, ריבונו של עולם, תן לי, הוא מושיע אותי. מושיע אותי, שומר השם את כל ה... איך הפסוק אומר? כן, לא, הפסוק של שומע תפילה. עת שבתה משמע ויושיעם. נו, איך תחילה את הפסוק? ברח לי. לא, לא. ועת שבתה משמע ויושיעם. קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת, רצון יראה ויעשה, ועת שבתה משמע ויושיעם. כן? רצון יראה ויעשה. זה גם שאלה, יש פה פסוק. הבנתם את ה... יש פה שאלה מאוד מעניינת. כתוב בפסוק, רצון יראה ויעשה, ועת שבתה משמע ויושיעם. מי שירא שמיים לא צריך להתפלל. הוא רק רוצה, רצון יראה ויעשה. הבנת? מי שירא שמיים זה, הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותך, אם תהיה מזכי הרבים עדן בעזרת השם, מזכי הרבים אבל ביג טיים, לא בקטן, בגדול, ישתבח שם מולד. יפה. תהיה מזכי הרבים גדול, בעזרת השם, רק תרצה משהו, בא לי גלידה, פתאום אשתך בא לומר לך, בא לך גלידה, אכלתי גלידה, קניתי לך גלידה. ככה זה, אמיתי. אמיתי, אתה רק רוצה משהו, פתאום הקדוש ברוך הוא מסובב אנשים, אחי בוא, רצון יראה ויעשה. אחרי זה, ועת שבתה משמע ויושיעם. לכאורה, אם רצון יראה ויעשה, אז שבתה משמע צריך לשמוע, כבר את הרצון שלו הוא עשה. מה זה שבתם? תפילתם. ושבתה משמע ויושיעם. הבנתם את השאלה? זה לא קשור כל כך לשיעור, אבל אני אגיד לכם, זה חידוש יפה. לא הבנתם את השאלה, אני אחזור עוד פעם. מה זה רצון יראה ויעשה? רצון יראה ויעשה, רק רצון, רק אדם ירא שמיים, רק רוצה, הקדוש ברוך הוא נותן לו. זה רצון יראה ויעשה. ואת שבעתם ישמע ויושיעם. ואת שבעתם, מה הכוונה? כשהוא משבע, שבעה, שבעת אני אם אתה תשמע, ואת שבעתם ישמע ויושיעם. כלומר, כשבן אדם משבע לקדוש ברוך הוא, ישתבח שמולד, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, שבעתם ישמע ויושיעם. אני שואל את השאלה, כבר מקודם אמרת לי רצון יראה ויעשה, רק כשהוא רוצה, הקדוש ברוך הוא נותן לו. אז לשמוע הוא צריך להתפלל. הוא רק כשהוא רוצה הוא מקבל. אז לשמוע שבעתם ישמע ויושיעם. התשובה היא ככה, רצון יראה ויעשה, לפעמים בן אדם רוצה דברים לא טובים. רוצה דברים לא טובים. כמו שההוא היה לו אישה לא יפה, סיפור מאוד מפורסם. הייתה לו אישה, קראו לה חנה. מסופר בגמרא, זה סיפור, אחים יקרים שלי, פצצת אטום הסיפור הזה. למה פצצת אטום? כי הוא מלמד אותך כמה החיים שלך הם טובים, ואל תחפש משהו אחר. הייתה לו אישה לא יפה. לא יודע למה הוא החליט שהיא לא יפה, כי הגמרא אומרת, חן אישה על בעלה, אתה יודע, כל גבר מסתכל על אשתו, הוא רואה בה משהו יפה. יש לה שן אחת, הוא אומר, וואלה, שן אחת זה גם משהו, אחי. אתה יודע, שן אחת באמצע, ראיתי פעם תמונה של זקן וזקנה, היא מחייכת עם שן אחת. והבחור היה נראה מאושר. וואלה, אמרתי, תראה איזה מוסר הזקן. אתה מסתכל עליה, באמת, היא מחייכת עליך עם שן אחת באמצע. והוא מסתכל עליה בהרצה, הוא אומר, וואלה, תראה מה זה, בן אדם. הוא רואה בה משהו יפה. אבל הבחור שלנו, הייתה לו אישה, זה מוסר השכל. לפעמים בן אדם יש לו מחשבות שטותיות, רוצה הבל ושטורות רוח, דברים לא טובים. הייתה לו אישה טובה, אישה צדיקה, יראת השם, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את זה. אישה בעלת מידת הענבה, עוזרת, מטפלת, תומכת. לא הייתה יפה. והוא... כנראה לא היה שומר על העיניים שלו. כל פעם היה מסתכל בחוץ. תראה תאי. כל פעם בבית המתבייס, מסכן. מסתכל עליה, אומר, אללה, מה נפלתי, השתבח שמו לעד. הלך לרב, הרב אלישיב, ככה קראו לו, הרב צדיק גדול. אמר לו, הרב, אשתי לא יפה. אמר לו, מה אתה רוצה שאני אעשה לך? אמר לו, הרב, תתפלל עליה. תראה מה זה כוחה של תפילה. הוא אמר לו, תתפלל עליה.
אמר לו, מה נתפלל עליה? שתהיה יפה. אמר לו שתי מילים, תתייפה חנה. היה צדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. יש צדיקים, הוא רק מוציא מהפה שלו מילה, תדדם. קורא את השמיים. קורא את השמיים. צדיקים, שתבח שם הולד. כתוב, מוציא יקר מזולל כפי תהיה. מה זה מוציא יקר מזולל כפי תהיה? מוציא יקר מזולל כפי תהיה. כשאדם מוציא יקר מזולל, לוקח בני אדם שהם לא כל כך דתיים, ומוציא מהם יקר מזולל, מוציא מהם דברים טובים, הופך אותם להיות צדיקים, טובים, יראי השם וכו' וחושבי שמו, בן אדם כזה, כפי תהיה, הקדוש ברוך הוא גוזר והוא מקיים. כמו שהקדוש ברוך הוא גוזר וזה מתקיים, כפי תהיה, ככה הוא גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. מה שהוא עושה, הקדוש ברוך הוא מקיים. אז הוא הלך לצדיק. אמר לו לצדיק, לרב אלישיב, תברך אותי שאשתי תהיה יפה. עכשיו, הפלא הוא שהצדיק זרם איתו. הצדיק אמר לו, הלאה, בסדר, תתייפה חנה. חזר הביתה, רואה אותה יפהפיה. עכשיו, איך זה יכול להיות? אל תשאלו שאלות. אצל בורא עולם הכל יכול להיות. הקדוש ברוך הוא עשה לה ניתוח פלסטי בשלוש שניות. היא פתאום קמה, לא יודע איך עשה לה, פשיעה בבא, איזה אישה יפה. לא, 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 היא ניתה יפה באמת. היא ניתה, אבל מה הבעיה? יש מחיר ליופי הזה, חביבי. הוא בא הביתה, הוא תופס את הדבר, הוא תופס אותה במראה, היא אומרת לו, יא חביבי, ראית איזה יופי? יא חביבי, ראית איזה... עכשיו הוא רגיל ארוחת ערב על השולחן עם מגשים, עם ורדים, עם מסאז'ים ונפנופים של מניפות ובלגן. למה, הייתה לו אישה מלצדיקה? פתאום אין ארוחת ערב, אין כלום. לך תסתדר לבד, לך לאמא שלך תאכל, לך תקנה פלאפל, לך תקנה זה. שמע, היא פיפייה עכשיו, זה לא מתאים, זה לא משהו מרחוב. קם בבוקר, אחי, היא לא בבית בכלל, איפה היא הולכה? לסוכנות דוגמניות, להתחיל לעשות דוגמניות, השתבח שם הולד. וככה, בוקר, צהריים וערב, היפיפייה הזאת, היא מתחילה להסתובב ברחובות, ופתאום זה זורק למילה, הוא זורק למילה, והוא פתאום, הוא כזה, עפרות כזה, קטנצ'י כזה, מסתכל עליה ואומר, יאללה, איפה אשתי? נעלמה לי אשתי, איפה אישה מתוקה שלי? הייתי הולך ברחוב, והייתה מסתכלת עליי, בהערצה. אשתו הייתה מסתכלת עליו בהערצה, עכשיו מסתכלת עליו כמו זה, אתה יודע, כמו שום דבר. הוא הבין את הטעות שהוא עשה. הוא הבין את הטעות שהוא עשה. בורא עולם משתבח שמול עד יודע בדיוק איזה אישה לתת לך. בדיוק איזה אישה לתת לך. הלך לרב, אמר לו, רבי, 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 זוך דגישן, גישן דל הזוך, דל הגישן, גל המשיגנר, דל הקלויץ, דה אוגמס נפש, דה אישה עשתה לי פה בלגנים והיא לא רוצה, זה, השתבח שמול עד. הגברת לא מתפקדת בבית. אמר לו, מה אתה רוצה שאני אעשה? אמר לו, תחזיר לי את חנלה היקרה שלי. את חנלה, אולי לא הכי יפה בעולם, אבל הייתה מלאך חנלה. אמר לו, תחזור חנה לשחרוריתה. החזיר לו את חנה לקדמותה. חזר הביתה, פתאום אתה רואה אותה, שקוסטי בעלי היקר, ארוחת ערב איזה, השתבח שבולד. לא הכי יפה בעולם, אבל מלאך. וזה במוסר הזכה לכל אחד ואחד. לפעמים אתה מחפש את מה שתודה, יש קדוש ברוך הוא. רצון יראיו יעשה. מה זה רצון יראיו יעשה? לפעמים הבחור אומר, וואלה, בא לי עכשיו את זה, בא לי את זה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה צדיק? תקבל. אבל אחרי שהוא מקבל, הוא קולט, יו, זה טעות עשיתי, זה לא מתאים לי בכלל, זה בכלל לא בשבילי, זה לא בסדר. ואת שברתם, גם זה ישמע ויושם. אחרי שהבן אדם קיבל את מה שלא התאים לו, כי הוא רצה מה שלא מתאים לו, הרבה פעמים, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה. הרבה פעמים זה קורה. בא לי בחור, אומר לי, הרב, אני רוצה בחורה מסוימת, אני מתחנן אליו, אחי, אל תתפלל עליה. אסור להתפלל לבחורה מסוימת, אסור. אם היא מתאימה לי, שהיא תהיה, אם לא איש, תהיה מישהי אחרת. אותו דבר על בחור. אף פעם אל תתפלל לי על בחור מסוים. אני רואה איזה אכזבה בעיניים שלכם, זה לא נכון. אסור להתפלל על בחור מסוים בשום פנים ואופן, גם אם זה הבחור שנראה לכם המקסים ביותר עלי האדמות בשבילך, אף פעם את לא מתפללת עליו. למה את לא יודעת אם אתם מתאימים או לא מתאימים, אתם לא יודעים אם אתם שורש נשמה אחד או לא שורש נשמה אחד. יכול להיות שהוא בחור טוב, אבל לא בשבילך. אז מה את מתפללת עליו? תתפללי לקדוש ברוך הוא על בחור שמתאים לך. על בחור שמתאים לך, הכוונה היא, אם הוא מתאים, שיקרב זיווגכם. אם הוא לא מתאים, שירחיק זיווגכם. שירחיק את זה כמה שיותר מהר. לרצון יראה ויעשה, ואת שבתם ישמע ויושם. אני רוצה ברשותכם לסכם, אחים יקרים שלי. יש עוד דבר יפה בתפילה. יש עוד דבר יפה בתפילה, היא נותנת תקווה. כשאתה מתפלל, יש לך תקווה בלב. תראו, אנשים לפעמים נמצאים במצב קשה. לצערי הרב, אני מכיר גרושים, גרושות, כואב לי הלב עליהם, עם ילדים, אתה יודע, היא מאבדת תקווה.
מסכן היה אחרי נישואים קשים, היה ביניהם מריבות של 3-4 שנים של מריבות קשות. בסופו של דבר, בשעה טובה ומוצלחת התגרשו. אבל יש להם משקעים בלב, הוא עם משקעים, היא עם משקעים, אין להם פרנסה, משלם מזונות, לא משלם מזונות, יהיה ככה ולא יהיה ככה. וכשאתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, יש לך נחמה. כשאתה מתחנן לקדוש ברוך הוא, יש לך אור בקצה המנהרה. זה מה שנותן לך קצת תקווה, לבעזרת השם להצלחה בדברים אחרים. כשאתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, אתה שפחי כמיים ליבך נוכח פני השם. זה, אז קודם כל, בתפילה, כמו שאמרתי, זה קודם כל תתחנן, כי זה המטרה של תפילה. תתחנן לקדוש ברוך הוא, תבוא מלמטה. אני מבקש מכם, אחים יקרים ואהובים שלי, כשאתם מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תבקשו ממנו בוקר, צהריים וערב, בכל מקום שאתם נמצאים. בכל מקום שאתם נמצאים. אתה נמצא עכשיו בארוחת בוקר, שע עיניים לקדוש ברוך הוא. יהי רצון בעזרת השם שייתן לי פרנסה, שאני אוכל, שיהיה לי פרנסה בשפע, שיהיה לי אישה טובה בעזרת השם. עדן, כמה שיותר, כמה שיותר. אל תתבייש, אל תתבייש. בכל הזדמנות שיש לך. אני עוד פעם נתפס עליך כי אתה מתוק פה נמצא לידי. אבל כולנו, כולנו, גם את, בת ישראל יקרה. אני מפציר בכם, אני מפציר בכם, מפציר בכם. תתחננו לבורא עולם. הבנות שלי מגיל אפס. שאני מברך אותם בליל שבת, אני מתחנן לקדוש ברוך הוא שיזכה אותם בבעל צדיק. אני מתחנן לקדוש ברוך הוא שיזכה אותם בבעל צדיק, כי אני יודע כמה זה יהיה חשוב להם בחיים שלהם, גם בוודאי לי בחיים שלי זה יהיה חשוב, וכמה זה לא בידיים שלי. זה לא בידיים שלי. אתה יודע, אני אדם יחסית מפורסם, אני יכול להגיד, מה, שידוך לבנות שלי, מה הבעיה? אני רק עושה ככה, יבואו הצעות בלי סוף. זה שטויות. יכול להביא הרבה הצעות, יכול להביא הרבה חתנים, אבל השאלה אם הם יתאימו לבת שלי, אם הבת שלי תהיה שמחה איתם, אם יהיה להם יראת שמיים, לא יהיה להם יראת שמיים, זה לא בידיים שלי בכלל. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, והתחנן אל השם בעת ההיא, תתחנן לקדוש ברוך הוא, אח יקר שלי. תיכנע לפני הקדוש ברוך הוא, תיכנע אפילו על דיאטה. אתה רוצה לעשות דיאטה? תתחנן לקדוש ברוך הוא בדיאטה, כי אתה לא יכול לעשות דיאטה. ובא, אני מרגיש את זה. יש שבועות שאני, אתה יודע, שומר משקל, שומר משקל, אני אוכל גזר, גמבות, סלק, חצילים מעודים בתנור, מה השתבח שמו לעד? אתה יודע, והבנות שלי מרביצות שוקולדים בפסק זמן וזה. וואלה, פסק זמן, אני לא יודע איך זה נראה בכלל, לא טועם את זה בכלל. וואלה, הם מרזות, אני משמין. איך זה קורה פה, ריבונו של עולם? תתחנן לקדוש ברוך הוא. גם דיאטה אתה לא יודע לעשות. שחק כדורגל, תתחנן לקדוש ברוך הוא. תתחנן לקדוש ברוך הוא שיהיה לך משחק טוב, שיהיה לך סייעתא דשמיא, למה אם לא כל בעיטה שלך עקום, משתבח שמולד, אתה הורג ציפורים למעלה. שום דבר לא מובטח לך. אין דבר, זה מה שקדוש ברוך הוא בעצם אומר לך. שום דבר בעולם לא שלך. תתחנן אליו כאילו אתה עכשיו מתחנן על החיים שלך. כשבן אדם מתחנן על דבר, כשאדם מתחנן לקדוש ברוך הוא על דבר שהוא רוצה, להשיג, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה בא לי מלמטה, הבנת את המסר של התפילה. מה זה הבנת את המסר של התפילה? הבנת את המסר למה צריך להתפלל. אם אתם הבנתם את המסר למה צריך להתפלל, אומר הקדוש ברוך הוא, אני כבר אתן לכם בעזרת השם בידו המלאה הרחבה שירה ופתוחה. אני רוצה לסכם את השיעור, רבותיי היקרים. תפילה זה פצצה. תפילה זה פצצה. כלומר, בפה שלך יש כוח שאתה יכול לברום מלאכי השרת שעומדים למעלה, מזעזעים את עמות הסיפים למעלה בשמיים, למלות משאלות לבך לטובה ולברכה. כל דבר בעולם תוכל להשיג בעזרת תפילה. כל דבר בעולם. תתפלל עליו. אומר רבי נחמן מברסלב, אם ראית דבר חסר, לא התפללו עליו מספיק. כלומר, אם ראית איזה משהו שחסר בעולם, ראית בן אדם שאין לו ילדים, לא התפללו על זה מספיק. ראית בן אדם שלא התחתן, לא התפלל על זה מספיק. ראית בן אדם שאין לו פרנסה, הוא לא התפלל על זה מספיק. ראית בן אדם שלא הצליח בחינוך הילדים, הוא לא התפלל על זה מספיק. תתחנן, תתחנן, תתחנן ותתחנן. הרב עובדיה פעם סיפר, שאלו אותו, איך זכית שכל הבנים שלך תלמידי חכמים? הוא זכה בבנים תלמידי חכמים, בן פורת יוסף, בבנות שנשואות לתלמידי חכמים, צדיקות וקדושות וטהורות, ברוך השם. שאלו אותו, איך הוא זכה? הוא אומר, אם הייתם יודעים כמה דמעות הורדתי, כמה דמעות הורדתי, בתחנונים לקדוש ברוך הוא, על בנים תבנייה אנחנו וצאצאינו, כמה שהוא היה מתחנן לקדוש ברוך הוא שייתן לו בנים צדיקים, הייתם מבינים למה זכיתי בבנים האלה. הוא היה מוריד דמעות, מוריד, ומתחנן לקדוש ברוך הוא, השתבח והתעלה שמו לעד, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו בנים צדיקים, והוא זכה בבנים תלמידי חכמים. גם אנחנו, אחים יקרים, כי הילדים שלנו לא בידיים שלנו. איזה ילדים ייצאו לנו? השתבח שמו לעד, זה לא בידיים של אף אחד מאיתנו. אין לנו את היכולת עכשיו להכריע אם אין לנו ילדים טובים או לא אין לנו ילדים טובים. זה רק מן אללה, השתבח שמו לעד מבורא עולם. אומר הקדוש ברוך הוא, תתחנן, תתבקש,
כל דבר שתבקשו בפה שלכם, אחים יקרים שלי, ברור לה מבטיח לכם שתקבלו אותו. בתנאי שהתפילה תהיה מעומק הלב. מה זה מעומק הלב? יש בני אדם שצועקים לקדוש ברוך הוא, תן לי ותן לי ותן לי. אז, אבל התפילה שלהם לא באה מלמטה. היא באה, מה שנקרא, בגבות הלב. אני ואני ואני, תן לי ותן לי. אומר הקדוש ברוך הוא, יש לי מספיק כמוך, אני לא צריך אותך. תבואו מלמטה. עוד נקודה חשובה, אחים יקרים שלי. על מה הכי חשוב להתפלל? על מה הכי חשוב להתפלל? אני אמרתי לכם את זה בדרך של... מה הנקודה הכי חשובה בתפילה? על מה להתפלל? חוכמה בינה ודעת, והשיבנו אבינו לתורתך. קרבנו מלכנו לעבודתך. שנהיה קרובים לבורא עולם. אני רוצה להגיד לכם משפט. מי שלא הקשיב עד עכשיו, לפחות המשפט הזה תקשיבו. אין בן אדם מאושר יותר מבן אדם שקרוב לקדוש ברוך הוא, שמרגיש קרוב לקדוש ברוך הוא. אין בן אדם מאושר יותר מאשר בן אדם שמרגיש קרוב לקדוש ברוך הוא. אתה מרגיש שאתה קרוב לקדוש ברוך הוא, אתה בידיים הכי טובות בעולם. אף אחד בעולם לא יכול לנצח אותך. הכל טוב, הכל מושלם. ועל זה נאמר, ואני קרבת השם אלוקים לי טוב. מה זה ואני קרבת השם אלוקים לי טוב? דוד המלך מעיד על עצמו שהדבר הטוב ביותר בעולם בשבילו זה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. להיות קרוב לבורא עולם. יש לנו 40 יום. בנשים יקרות, 40 יום יש לכם. לשכנע את בורא עולם... קודם כל על חתן, שיסגור לכם את הפלומבה, שיסגור לכם את הבסטה, שיהיה חתן טוב בעזרת השם. ואתם, זה אתם קובעות את זה. דבר שני, איזה חתן? לא רק חתן. איזה חתן? אותו דבר על בחורים הרווקים. יש לכם 40 יום. יום ראש השנה, הקדוש ברוך הוא כותב לכם את החתונה, מספר המוזמנים, מנות, 700 שקל, השתבח שמול עד על האנשים משתגעים לגמרי. כמה תעלה מנה? אם יהיה לך כסף למנה של הזה, איזה אישה תהיה תחת החופה איתך, ואיזה שלום בית תהיה לך. ומי שיש לו אישה, אחים יקרים, החיים שלכם עכשיו עומדים על הפרק. תתחננו לקדוש ברוך הוא. אבל תחנוני מתוך שמחה. לא מתוך עצבות. לא מתוך עצבות. שיש לנו את הזכות להתפלל לקדוש ברוך הוא. שזו מתנה נפלאה.